שלום לכם, ברוכים הבאים לתוכניתנו לניהול TV, תוכנית שעוסקת בנושא ניהול, מנהיגות וניהול פרויקטים. שמי אילן רני, מנכ"ל לניהול, והיום אנחנו נעסוק באחד הנושאים החמים והמעניינים בתחום הניהול. אנחנו נעסוק בתחום של ניהול זמן וניהול אנרגיה אישית. אני שמח לארח היום את גל עמיטל שמי. שלום גל. גל הוא מומחה בתחום של ניהול אנרגיה אישית. הוא לא יגיד, אבל אני יכול להעיד שגל לטעמי הוא המומחה מספר אחד בישראל בתחום הזה, של ניהול אנרגיה אישית. גל חוקר את הנושא הזה כבר הרבה מאוד שנים, ויש לך, מצאת לך הרבה מאוד כלים וטכניקות איך ליישם את הנושא הזה ומה זה בעצם ניהול אנרגיה אישית. היי גל. שלום, שלום. והיום בתוכנית אנחנו נזכור ונדבר על שבע טכניקות שבעזרתם נוכל לנהל את האנרגיה האישית שלנו ונוכל בעצם לתת כלים בתחום הזה של ניהול אנרגיה אישית. לפני שנתחיל אני רוצה לתת איזושהי הבהרה קלה. מדובר על ניהול זמן. אין כזה דבר ניהול זמן. אנחנו לא באמת מנהלים זמן. אנחנו מנהלים את האנרגיה האישית או את עצמנו. אנחנו לא באמת יכולים לנהל זמן. וכשאנחנו מדברים על ניהול שלנו, מדובר על ניהול אישי ועל כל מיני דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי לנהל את עצמנו טוב יותר. ולמעשה, ניהול אנרגיה אישית זה כבר הדור הבא של ניהול אישי. זה למעשה, זאת למעשה המטריה החדשה בתחום הזה. גל, בוא ספר לנו קצת. מה זאת אנרגיה אישית? איפה התחום הזה הגיע? מה המשמעות? אוקיי. אז שוב שלום לכולם. אנרגיה אישית, ניהול אנרגיה אישית נולד בעצם כמו בהרבה דברים טובים בעולם הספורט. בראשית שנות ה-90 עשו מעקב אחרי ספורטאים בתחום הטניס, ובמשך תקופה די ארוכה, שנתיים וחצי, עקבו אחריהם למצוא מה עושים כאלה שמגיעים למקומות הראשונים, מקום ראשון, שני, שלישי בעולם, לעומת כאלה שמגיעים גם למקומות מכובדים, מקום 50 ו-100, ולא מצאו, הרבה זמן לא מצאו, צילמו אותם, עקבו אחריהם, אנשים מיבשות שונות שהגיעו למקומות מכובדים. רק אחרי הצלבות של הרבה מאוד מידע ותחקורים, הגינו שזה מה שאנחנו קוראים היום פה בישראל, אני התאבדתי את המונח הזה פה, ניהול אנרגיה אישית. בעצם גילו שהם פשוט כל הזמן עושים פעולות שמשמרות את האנרגיה שלהם כדי להיות במיטבם ברגעים שהם צריכים להיות. כי לכאורה אני מסתכלים על משחק טניס, אתה אומר מה אנשים עושים כבר, עומדים, מדי פעם כדור, רצים, מסתבר שיש פה שילוב של הרבה מאוד דברים, גם פיזיים, גם מנטליים, ודברים מאוד מאוד משמעותיים. לימים לקחו את הדפוסים האלה והשליחו אותם גם על עולם העסקים, עולם החברות, ופה צריך להגיד, הרבה חברות לקחו את הרעיונות האלה ובעצם יישמו אותם מהמקום התועלתי. ניהול אנרגיה, אנרגיה אישית, מוביל לזה שמספיקים יותר, שמסופקים יותר ממה שעושים, ואם מדובר על ארגון, אז זה גם במכפלות של מספר האנשים. כמה זמן התחום הזה כבר קיים, וכבר יש הוכחות בשטח שבאמת הדברים האלה עובדים? התחום הזה, כמו שאמרתי, נחקר למיטב ידיעתי מראשית שנות ה-90. הוא יצא לאור בצורה מסודרת, צריך להגיד כמעט 15 שנה אחרי, בסביבות 2000-2005, התחילו לדבר על מונח שנקרא ניהול אנרגיה אישית. זה הושלך לעולם החברות באמת, גופים כמו סוני, סוני על כל אגפיה, סוני יורופ, סוני יפן, סוני דרום אפריקה, יישמו את זה, לקחו את זה כחברה שלמה והכילו את זה, וגילו חד משמעית שבמקום שבו המנהל, מנהל אנרגיה, אז כל הארגון, כל מה שקורה מתחתיו, מתנהל אחרת, וזה, שוב צריך להגיד את האמת, זה גם היה מתוך סיבות תועלתיות שהארגון יותר פרודוקטיבי והעובדים. נהדר. אז בואו ניקח את התחום הזה שאני מבין שהוא אמריקאי, צמח בארצות הברית, ובואו נשליך אותו לישראל. במדינת ישראל, בואו נדבר על העובד או המנהל הממוצע, אנחנו קמים בבוקר, רצים לעבודה, צריכים להספיק יום עבודה, עמוס, המון פגישות, המון דיונים, מיילים כל הזמן נכנסים פנימה, בקושי מספיקים לאכול צהריים, עוברים את כל יום העבודה הזה, איכשהו מגיעים הביתה, כבר בלי כוחות, אין לנו כוח למשפחה, אין לנו כוח לכל מה שקורה מסביב. מה אפשר להציע למנהל הישראלי הממוצע כדי לשנות את הרגלים שלו אל מול כל הסביבה המטורפת והלחוצה שאנחנו במדינת ישראל חווים אותה? מה אנחנו יכולים להציע? קודם כל, אתה בעצמך עכשיו אפשר שהזכרת את נושא ארוחת הצהריים, להגיד משהו שישמע קצת מצחיק, פחות נורא אם הוא פספס את ארוחת הצהריים, יותר נורא אם הוא פספס את ארוחת הבוקר. ובעצם יש כאן עולם שלם שתמיד חושבים מה אני עושה בעבודה על מנת להתנהל נכון יותר, אבל קודם לעולם העבודה זה מה אני עושה לפני שהגעתי לעבודה, ובוודאי אם מדובר על אדם שעובד בתוך ארגון, יש לו הרבה יותר שליטה על מה הוא עושה עד שהוא הגיע לעבודה, בסדר?
ובהקשר הזה אנחנו רוצים להסתכל לכל מה שעשינו מיום העבודה הקודם, מאיך שעזבנו את העבודה ועד השלב שחזרנו שוב לעבודה, מה עשינו על מנת להתנהל נכון יותר כדי להגיע ליום הבא מוכנים יותר. כמו הרבה דברים, הכנה נכונה ליום הבא, כשנדבר על תשמע הכנה זה נשמע מסובך, אבל כשזה נהיה הרגל שלנו, אנחנו מתייחסים, אנחנו נכנסים ליום עבודה חדש, אנשים אחרים לחלוטין. אחד הדברים שאנחנו רוצים לשים לב אליהם, למשל, זה כל נושא השינה והמנוחה, אנחנו תכף נדבר על זה בשבעת העקרונות, בשבעת הממים, אבל זה דבר שהוא אלמנטרי, אפשר לדבר על אנרגיה אישית ועל המון מון טכניקות, שאני גם למדתי וגם פיתחתי פה בעצמי בישראל ופיסמתי עם האנשים שאני עובד, אבל אם אנחנו למשל מתעלמים מכל נושא השינה או מנוחה, שום דבר לא יעזור, אז אנחנו נמצאים שרים בבסיס. אז בואו נתחיל באמת לתת קצת כלים וקצות לאנשים. דיברנו על שבעה כללים, דיברת על שבעת הממים. בואו נתחיל לפרוט אותם ונתחיל ליישם אותם ולראות איך אנחנו משליחים את זה לתחום העבודה בישראל. מה המם הראשון? עוד מילה אחת לגבי הממים, צריך להגיד שהממים האלה לא נולדו באקדמיה. נולדו ממקום שאני הלכתי ושקדתי על הרעיון ובדקתי איזה דברים שאם אדם מתצמד אליהם, הוא יכול להבטיח לו עצמו מסגרת נכונה של ניהול אנרגיה, וככה לעבור בצורה מובנית מניהול זמן, הניהול הזמן הקלאסי, מה שרוב אנשים מנסים לעשות, לניהול אנרגיה. אז צריך להגיד, כל דברים מאוד מאוד יישומיים, ועוד מילה אחת לגבי הנושא הזה, הניסיון לחשוב שמשהו אחד מהממים יותר חשוב מאחר, טעות. ארבעת הממים הראשונים הם מה שנקרא הבסיס, הם התשתית, מה שנקרא תשתיות יסוד, והאחרים הם מתווספו על זה, אבל כולם מאוד מאוד חשובים, והם כולם מה שנקרא נלמדו מהעשייה בשטח. לפני שאתה מתחיל, אני רק רוצה ככה לצורך הפרוטוקול, כמו שנאמר, לשתף את הצופים שלנו ולהגיד, שאנחנו דיברנו, אתה שיתפת אותי בחלק מהמחקרים שעשית, אבל לפני 3-4 שנים בערך, ודיברנו על זה, ואני מיישם הרבה מאוד מהתובנות שגל ידבר עליהן היום, ואני יכול להגיד לכם שברמה האישית שלי, ברמת העבודה, ברמת המשפחה, הרבה מהדברים שאנחנו נדבר עליהם היום, אני מיישם, וזה באמת משנה לחלוטין את התמונה, משנה לחלוטין את הגישה שלנו לחיים, כך שברמה האישית אני יכול להעיד שהדברים האלה עובדים ועובדים באמת. אני יכול להגיד שיצא לי לפגוש שאני מגיע לקלוניק אסיף כאורח, לא בתור, לא עם החליפה והעניבה, ואין כנס או אין מפגש שלא עובר 2-3 אנשים שאומרים לי, שמע, אנחנו מחלקים את החיים ללפני ניהול אנרגיה ואחרי ניהול אנרגיה. צריך להגיד את זה, ניהול אנרגיה עובד מהר. אז אין הרבה תחומים שאפשר לדבר על אימון אישי וכל מיני דברים. ניהול אנרגיה משלם את עצמו מאוד מאוד מהר. אתה מרגיש את התוצאות, לפעמים ברמה של שעות, לפעמים ברמה של ימים, שאלה דברים מאוד מאוד משמעותיים. קדימה, בואו נתחיל לפרוט את זה. המם הראשון זה שני ממים, מם עיקרי, אני קורא לזה המם של המנוחה, ויחד עם המנוחה זה השינה. הקוריוס פה, כשאני מדבר על מנוחה, אז אני שואל את אנשים לפעמים בהרצאות שלי, בסמינרים, תגידו, מתי אתם נחים ביום? אז נקבל לזה כמה שניות מבטים, מה אתה מתכוון? אנשים יודעים שינה. שינה אנשים יודעים, גם זה סוגיה בפני עצמה, לא יודעים מה זה לנוח. כשאני אומר לנוח, אני מתכוון, מתי במהלך היום אתם מתאוששים, מחזירים לכם, עצמכם אנרגיה. אחד הקוריוסים, יצא לי פעם דמות ציבורית ידועה, אני לא אזכיר את שמה, אבל שיצא לשמוע מהסיפור, שסיפרה לי שמאז שהפסיקה לעשן, היא הרבה יותר עייפה. הרבה אנשים שמפסיקים לעשן מייחסים את זה לנושא הניקוטין ובסיבות האלה, הסיבה היא הרבה יותר פשוטה. אדם מעשן, הוא צריך את הפסקת עישון כל כמה שתי דקות, כל חצי שעה, שעה, ובעצם למי שמעשן יש איזשהו ריטואל קבוע של יציאה להפסקות, לעשן. ובעצם כשהפסיקה לעשן, גם הפסיקה מההפסקות. ופתאום היום שלה הפך להיות רצף אחד, היא לא שמה לב לדבר הזה, אבל בואי תחזרי להפסקות בלי העישון. אז זה היה הסוגיה שהייתה הבדל. זה לגבי המנוחה. אנחנו רוצים מנוחה על מנת להתאושש. אני רגע אומר עוד משהו ממה שאנחנו רואים בארגונים. מעבר לזה שאנשים רוצים לעשן, גם אנשים שצריכים לצאת להתפלל, זאת איזושהי מנוחה, מנוחה מנטלית. ומסתבר שאנשים שיוצאים להתפלל או מעשנים, יש להם את הרגעים האלה שבהם הם יכולים להתאפס רגע ולנוח, לעומת אנשים חילוניים לא מעשנים, שכל היום למעשה עובדים ואין להם את התירוץ הזה למה לצאת למנוחה. וזה נתון מעניין. זה היה גם נקודה שזה היה לדאוג, שאם אתה חילוני ולא מעשן, אם אתה הכי עייף. כן, אוקיי. זה בהחלט, בהחלט נכון. בכלל, אגב, ביהדות יש הרבה מאוד דברים שנוגעים לכל נושא ניהול האנרגיה. הרמב״ם כתב על זה ויש לזה מספיק עדויות, אבל בתוך היהדות, במבנה הסדר היום של אדם מאמין, יש בהחלט דברים שתומכים היטב היטב בניהול אנרגיה. הסוגיה השנייה בנושא של המם הראשון זה נושא השינה. ונושא השינה הוא הנושא שבעצם אחד הנושאים הכבדים, לא במקרה הוא נמצא יחד עם המנוחה בסעיף הראשון.
אפשר לדבר על הרבה מאוד דברים, אבל אם אנחנו לא מטפלים בנושא השינה כמו שצריך, אנחנו לא ישנים מספיק שעות בלילה, ולא ישנים שעות איכותיות, אנחנו בעצם, הרבה מאוד דברים שנרצה לדבר עליהם הלאה, הם לא יתקיימו. מה זה אומר שעות איכותיות ומה זה אומר כמות שעות? אז קודם, אנחנו פעם חשבתי שזה בגלל שאנחנו נמצאים במדינת ישראל, במדינת ישראל של צה"ל, ובצה"ל יש 6 שעות שינה, ומסתבר שכל העולם יש לו איזו נטייה, והוא נעול על התפיסה של 6 שעות שינה, באמת, זו איזושהי תפיסה בינלאומית, אלא שאנחנו בעצם כבני אדם זקוקים ליותר, זקוקים לבין 7 ל-8 שעות שינה. עכשיו, זה נשמע משהו שולי, גם אם נתפשר על 7, מדובר פה על עוד שעת שינה אחת. אבל שעת שינה הזאת היא קריטית, עד כדי שלסבר את האוזן, השעה בין השעה השישית לשביעית שקולה לכל 6 שעות קודם. אז תמיד שואלים אותי בהרצאות, אם אפשר לדלג על כל 6 שעות הראשונות ולעבור לשעה השביעית. אני עוד לא מצאתי, אבל אני טכניקה שאני עובד עליה. אנחנו צריכים באמת לפחות בין 6 ל-7 שעות. יש מעט מאוד אנשים באוכלוסייה שצריכים פחות מזה. חלקכם אתם מכירים, שמעון פרס וגילה אלמגור, הם ידועים כאנשים שישנים פחות שעות בלילה. ואי אפשר להרער על התפקוד שלהם, אבל באמת, לא להצמד לנתון הזה, זה נתון מאוד מאוד נמוך באוכלוסייה. אם אתם לא ישנים טוב בלילה או לא ישנים מספיק שעות, יש סיכוי טוב שזה פוגע לכם בתפקוד. מה אפשר להמליץ לעובדים או מנהלים שלוקחים הביתה עבודה, אחרי שהילדים נרדמו, אז מתחילים לעבוד ובעצם ממשיכים לעבוד עד 11-12 בלילה, ובכלל לעובדים או מנהלים שיש להם תינוקות קטנים בבית ולא יכולים לישון לילה רצוף 7 שעות. אוקיי. אז בתור אבא לארבעה ילדים, אז אני אסייג את זה, ויש בהחלט תקופות שהן יותר קשות, וזה בעיקר תקופות שהילדים קטנים, או שיש אחרי לידה, ואני חושב שזה חלק מהחיים, זה חלק ממעגל החיים. לא דיברנו כאן, אבל אני, אחד השיטות שפיתחתי, קראו לה שיטת הגלים. שיטת הגלים אומרת שאנחנו רוצים לזרום עם הגלים הטבעיים שלנו בגוף, בטבע הכל פועם, עונות השנה, המחזור של יום ולילה, ויש גם מחזורים פנימיים שמתקיימים אצלנו בגוף. מתקיימים גם בשעות השינה וגם בשעות היום. הסעיף הקודם של המנוחה נגע בנושא הזה שאנחנו רוצים כל שעה וחצי שעתיים לצאת להפסקה ולזרום עם הגוף, עם הדבר הזה שהגוף אומר אני התעייפתי. כשאנחנו חוזרים לנושא השינה ולכל הדברים המדגרים שיש מסביב זה, אז אחד הדברים שבעל מנהל או מישהו שלקח עבודה לבית, אחת הטעויות הגדולות שאנשים עושים, זה המחשבה ששעת עבודה יכולה להחליף שעת שינה. או אם אני אעבוד עוד שעה נוספת, אני אסגור את הפער. אז בעניין הזה, כלל האצבע שאני רוצה לתת הוא לקבוע שעה שממנה א' לא חוזרים לטכנולוגיה. הטכנולוגיה היום זה מובן רחב, זה האייפונים והסמארטפונים וכל הדברים האלה, טלוויזיה כמובן, לא לחזור לטכנולוגיה, כי מסתבר שאחד הדברים שמדרדרים הכי הרבה אנשים למקום של להיגרר, לא ללכת לישון, זה הטכנולוגיה. להחליט על שעה, אני בדרך כלל ממליץ על שעה שתשמע על חלק מהצופים שלנו שעה הורייתית, והשעה היא 9, 9:30, אבל בכל מקרה, גם אם אתם מחליטים על יותר, להחליט על שעה שאתם אומרים, עוזבים הכל. ואז הפיתויים קטנים באופן משמעותי. עוד אינדיקציה טובה, אגב, לבחון את זה, זה לשאול את עצמך את השאלה, האם היית קם בשביל הדבר הזה בשעה 5 בבוקר? אם התשובה היא לא, אז תעזוב אותו עכשיו, ובכלל אני בא להעביר דברים משעות הלילה לשעות הבוקר. אז אני רוצה רגע לתת דוגמה אישית. קודם כל, מה שאני למדתי את הנושא הזה, אני באמת עברתי לכמות של 7 שעות שינה בלילה. כשלפני כן ישנתי 4 שעות ואפילו לפעמים 3 שעות, והפרודוקטיביות השתנתה לחלוטין, היא עלתה בצורה מדהימה. היום בבוקר הייתי צריך לבצע איזושהי פעילות, לכתוב איזשהו מסמך מאוד משמעותי. אתמול יכולתי להמשיך לכתוב את המסמך לתוך הלילה. הלכתי לישון אתמול בסביבות 10:30 בלילה. קמתי היום ב-5 בבוקר, כתבתי את המסמך למשך שעתיים. ב-7 שלחתי את המסמך והתחלתי את יום העבודה, וכמו שאתם רואים, עדיין אני נראה לי לחלוטין. הפרודוקטיביות משתנה לחלוטין כששומרים על 7 שעות שינה, ובאמת מעבירים את שעות העבודה מהלילה לבוקר. אני חושב שזה בהחלט עובד, וזה גם ישים בארגונים. כמי שמכיר את הנושא הזה, זה בהחלט ישים, אפשר לעשות את זה. אני זוכר שלפני הרבה שנים דיברו על כל מיני שיטות ניהול, אחת השיטות הייתה TQM, ודיברו על זה שזה TQM, שהם יעשו העובדים. אחד הדברים היפים שאני אוהב בניהול אנרגיה, שבעצם יש כאן מה שנקרא win-win. אתה באמת רוצה לאפשר לעצמך, לעובד, לא משנה באיזה רמה אתה בארגון, אבל ההבנה שכשאנחנו ניתן לעובד את התנאים הנכונים לנהל אנרגיה, זה באופן מיידי יחזיר את עצמו, והעובדת הזה יכולה לתת יותר ויותר תפוקה, בין אם אתה עובד זוטר, בין אם אתה מנהל. שוב, אחד המחקרים הראו שרמת ניהול האנרגיה של המנהל הכי בכיר קובעת את הסטנדרט כלפי מטה.
מצוין. אז המם הראשון זה בעצם מנוחה ושינה. רק המלצה אחת ששוב, אני מייסה כבר מאז שאנחנו דיברנו על זה לפני כמה שנים, אני הקטנתי לחלוטין את שעות הטלוויזיה שלי. אני כמעט לא רואה טלוויזיה, אני משתמש בסטרימינג או ב-VOD וכיוצא מזה כדי לראות בצורה ממוקדת מה שאני רוצה. גם כן, אפשר לי באופן מוחלט לישון יותר. אז זה המם הראשון. מה המם השני? המם השני מדבר על מים ומזון. שוב, אגב, שני הממים הראשונים, שני הרביעיות האלה, שני הזוגות האלה, יכולים לתת תחושה של מה, זה מדובר, זה הסיפור, כאילו, זה, זה ניהול אנרגיה, שינה, ברור שצריך לישון ולשתות, ברור שצריך ולאכול. כל כך ברור, עד כדי שזה אחד הדברים שאני יכול להגיד לך שהיום מדלדלים את מרבית היכולות של רוב האנשים, הנקודות האלה. רק כדי לסבר את האוזן, נאסא השקיעו לא מזמן מחקר די ארוך ומתמשך, הופיע אגב על גבי 30 עמודים באנגלית, באנגלית קשה, ובדקו את כל האספקטים של כל מה שקורה בגוף, מבחינת רמות של גלוקוז, ואיך אנחנו מתחקבים ברמה מנטלית, בהמון המון רבדים. באמת עשו על זה, אני לא עלה אתכם, אבל זה באמת, אם לקחת את זה ולצמצם את זה, אז יש השפעה ישירה בין רמות ומגמות הגלוקוז בדם, לבין איך שהמוח שלנו והגוף מאפשרים לנו להשתמש בכוח הרצון שלנו. אז מה אנחנו מציעים לעובדים ומנהלים במהלך יום עבודה? מה, לפתוח שולחן עכשיו עם חומוס ופיתות ולאכול? לא, אבל אנחנו מציעים, ואתה, אני חושבת, דבריך הזכרת את ארוחת הצהריים, תפסיק, אני קורא לזה, יש את הפירמידה הקלאסית שאוכלים, אוכלים עם בכלל משהו בבוקר, אוכלים ארוחת הצהריים, ואז כולם רוצים ללכת לישון, ושוכחים את הערב. אז בין אם נצמד לגישה של הרמב״ם שאומרת שאנחנו רוצים לאכול בבוקר הרבה, ובערב פחות, בצהריים פחות, ובערב ממש פחות, זה אפשרות אחת. האפשרות היותר נתמכת מדעית, מה שקורה בשנים האחרונות שבדקו, אנחנו רוצים לאכול במקום 3 ארוחות, אם בכלל יש דבר כזה היום, רוצים לאכול 5-6 ארוחות קטנות, שהראשונה והחשובה בהם נמצאת על הבוקר, ובעצם כל שעתיים, שעתיים וחצי, לאכול משהו, ושאני אומר לאכול משהו, זה לא לחטוף, זה לא איזה סתם משהו, זה יכול לחטוף, אבל זה משהו שהגוף מזהה אותו כבעל ערך. פרי, משהו שיש בו, ייתן לגוף איזשהו, משהו בערך גליקמי נמוך, שמאפשר לנו לקיים רמת סוכר בדם טובה, כי ברגע שנפלה רמת הסוכר שלנו, אנחנו כבר לא נוכל לחזור באותו יום לאותו רמת אנרגיה, לאותו רמת ריכוז, ואנשים מכירים את זה. אנחנו עובדים על משהו מסוים, למשך זמן מסוים, באיזשהו שלב אומרים, זהו, כבר אי אפשר לחזור לרמה הזאת. זאת אומרת, אנחנו מדברים על שמירה של רמת אנרגיה, שזה גלוקוז בשפה המקצועית יותר, לאורך כל היום, וזה אומר כל פעם לאכול קצת לפחות, אבל לאכול. נכון. אני מכיר תופעה, ואני מניח שגם אתם מכירים תופעה, שרובנו חווים אותה מדי פעם, ולפעמים עושים אותה, וזה לקחת את ארוחת הצהריים למחשב, ולהמשיך לאכול מול המחשב, כי אנחנו עמוסים, אין לנו זמן, צריכים לענות על מיילים, אז אוכלים ועונים על המחשב. מה דעתך על התופעה הזאת? אני תכף אגע בזה באחד המים השלישיים, אבל חד משמעית, אני גם בעברי למדתי תורה שנקראת הונה, והאונה מדברת הרבה על נושא הזה שאנחנו רוצים להתרכז רק בדבר אחד שאנחנו רוצים לעשות, מתייחס באופן ייחודי לנושא האוכל. אנחנו רוצים להיות עם האוכל, ואני מלמד בעניין הזה שאנחנו אוכלים מה שאנחנו לא אוכלים בסנדוויץ' או במה שזה לא יהיה, לדמיין תוך כדי האכילה את התהליך שהדבר הזה הגיע, אם זה פירות וירקות, לראות את האור ששתה לזה בזמנו ואיך היית שמח, ולקחו וכתפו את הפירות, ואיך הם הגיעו אלינו בתהליך בסוף אלינו לצלחת, ולהיות עם האוכל, זה נשמע קצת מצחיק, אבל להיות עם האוכל, זה דבר שאגב אני היום מדי פעם מנסה את התרגילים האלה של רק לשנייה להסתכל בסמארטפון תוך כדי אוכל, ואני כבר ממש לא מצליח, זאת אומרת, אני לא רוצה, יש משהו מאוד ייחודי, להיות כל פעם עם הדבר שאתה נמצא בו. נקודה רק אחרת, שלא נשכח, לפני שאנחנו עוברים לנקודה השלישית, זה דיברנו על מזון, נושא של מים. שוב אגב, בכל הנקודות האלה יש הרבה מה להרחיב, פשוט קצרים בזמן. אבל מה שאפשר לעשות בנושא המים זה לכל הפחות להתחיל את היום לפני כל דבר אחר שאנחנו עושים, להתחיל אותו עם שתי כוסות מים, אנחנו קמים מלילה, שלילה שלם לא ישנו, אנחנו רוצים לשבור את הצום, זה גם נכון בנושא של אוכל, breakfast, אוקיי, לשבור את הצום, זה גם הסיבה למה לאכול משהו, והמשהו הזה זה לא הכוס קפה עם איזו עוגיה מתוקה ולרוץ לאוטו ולעבודה, אלא זה לתת משהו, תמיד אני אומר, תחשבו על זה, שקרה משהו בעבודה ולא הספקתם לאכול ולאכול, איך תתפקדו עם זה? עד אחר הצהריים. הדרך שזה, תמיד נזכור להגיד, עכשיו אני אוכל ארוחה טובה, שתהיה לי איזה מין מצבר להמשך היום. לגבי המים, שתי כוסות מים על הבוקר לפחות, ואחרי זה כלל אצבע מינימלי, כל שעה כוס מים. מצוין. אז דיברנו על מנוחה ושינה, דיברנו על מזון ומים. אגב, לגבי מזון ומים ומנוחה ושינה, אני מעדיף שהעובדים שלי ובכלל, יקחו 20 דקות הפסקה נטו
ויוכלו, מאשר שעה וחצי של גם עבודה וגם אכילה, ואז זה לא זה ולא זה. בוא נעבור למימה שלישי. מה שאמרת עכשיו מחזיר אותנו, מעביר אותנו יפה למימה שלישי. המימה שלישי זה מולטיטאסקינג, או בעברית ריבוי משימות. הנושא של מולטיטאסקינג הוא דבר שהיום קשה להאמין שאפשר בכלל להפריד אותו בעולם שלנו. אם לוקחים את האלון הסבר של אייפון, אתם רואים שהדבר הראשון שמתדרים בו שם, זה הנושא שהאייפון יכול גם לדבר בטלפון וגם תוך כדי להסתכל ביומן, ועוד כמה פעולות. וגם לנהוג. אני רואה היום דברים שלא יאמנו, אחרי מה שנוסעים בעיר על האופניים החשמליות, אז לכל אחד כבר יש טלפון, ותוך כדי מסמסים, ובאופניים, אתה מבין. רק לסבר את האוזן, הכוונה לא לנהוג, כן? לא לקחת את זה למקומות. לא לנהוג ולא לסמס. אנחנו חיים בעידן של מולטיטאסקינג, ואני לא בטוח שאפשר יהיה עם הדבר הזה לחזור. אבל זה לא פוגש את ה... כשאנחנו רוצים להיות יותר פרודוקטיביים, זה לא פוגש את זה. יש מספיק מחקרים, מי שרוצה לקרוא, על זה שבעצם כשאנחנו עושים מולטיטאסקינג, אנחנו לא באמת משיגים יותר. הסיבה שאנחנו עושים מולטיטאסקינג, יש לנו תחושה שאם נעשה גם וגם, פעם הייתה בטיחה, אם אתה מסוגל גם ללעוס מסטיק וגם ללכת ביחד. היום אנשים עושים הרבה יותר מזה, המטרה היא תמיד הייתה להספיק יותר. הניסיון במחקרים מראים שבעצם כשאנחנו מתחילים פעולה אחת, ובמקביל אליה אחרי כמה דקות או שניות מתחילים פעולה נוספת, הפעולה הראשונה תסתיים באיחור של 25% מהזמן שאפשר היה לסיים אותה לפני זה. במציאות רוב האנשים עושים יותר מאשר רק שני דברים במקביל, לכמה דברים במקביל. אבל כל זה היה רק להגיד שלא בגלל זה אנחנו לא אוהבים את המולטיטאסקינג. זה שהוא לא משרת את הפרודוקטיביות, זה דבר אחד. הבעיה עם מולטיטאסקינג שהוא פוגע אנושות בהרבה מאוד גורמים שנוגעים לניהול אנרגיה, למשל לנושא השינה. כשאנחנו עושים מולטיטאסקינג במהלך היום, ולמעשה פותחים הרבה חלונות, בדומה לתכונת החלונות של ווינדוס, של מייקרוסופט, ובעצם במציאות אנחנו לא סוגרים את כל החלונות האלה. מתי אנחנו מגלים את זה? כשאנחנו מגיעים לישון, וכשבאיזשהו מקום אנחנו רגע נרגעים. פתאום אנחנו נרגעים, אז אומרים, אוי, שכחתי איזה מייל לשלוח. או אם זה בשינה, אני כבר בא שם את הראש על הקר, ופתאום מגלה שאני לא מצליח להירדם, יש מחשבות. יש אנשים אגב שכן מצליחים להירדם, אבל מתעוררים באמצע הלילה, והראש מתחיל לעבוד ולנהל את כל המולטיטאסקינג שהוא לא נסגר ביום. אז מולטיטאסקינג גם לא מסייע לנו, וגם עושה לנו נזקים להמשך. אני יוסיף ואתייחס בהקשר של עבודה, שכשאנחנו מנסים לעשות כמה משימות בבת אחת, ברוב המקרים אנחנו מגיעים למצב בסופו הדבר שאנחנו מסיימים יום עבודה, בלי שהספקנו להשלים כמעט אף משימה. ולכן הדגש הוא לעזור את הנושא של מולטיטאסקינג, לעבור להתמקד במשימות בטור, ואז אנחנו מספיקים לעשות הרבה יותר משימות. זה נשמע קצת מוזר משום ש... מולטיטאסקינג התחיל בשנות ה-90 בערך שהטכנולוגיה פתחה, ואז דיברו על מעבדים דואליים וחוצה מזה, וזה ניסו להשליך את זה אלינו. אנחנו לא מסוגלים לעבוד עם מולטיטאסקינג במשימות מורכבות. אנחנו יכולים לעשות את זה רק במשימות שהן פשוטות. ולפעמים אנחנו מבלבלים וחושבים שאם הצלחנו במשימות פשוטות, נצטרך גם במשימות מורכבות. זה לא עובד לעבוד במשימות בטור, למשל אם עונים על מיילים, לענות על כל המיילים בבת אחת ואז להתקדם הלאה. עונים על שיחות טלפון, לענות על שיחות טלפון כמה שיותר במכה, לעשות את הדברים בטור ולא במקביל. דורש איזושהי חשיבה, אבל אני רוצה שנתקדם הלאה. יש בחדר המייל הבא. המם הבא הוא מיקוד פוקוס, מה שקוראים בעברית. ופוקוס מתחלק לשני דברים. אגב, פוקוס הוא דבר שהוא תולדה של שלושת הדברים הראשונים. אם ישן אותו, אם שתינו אותו, אם אכלנו ורמת הגלוקוז בדם טובה ויציבה, במגמה שהמוח תמיד מזהה מגמת עלייה, ואם לא עשינו מולטיטאסקינג והפחתנו בזה, יש סיכוי טוב שנצליח להתמקד. ולהתמקד זה בעצם היה מה שעוזר לנו, וכאן הדברים שלובים, להתמקד רק בדבר אחד בזמן נתון, זה מה שלפני רגע אמרת, ורוב האנשים לא מסוגלים. תיקחו תרגיל פשוט שאנשים עושים אצלי בהרצאות או בסמינרים, בקשה מאנשים להתמקד במשך חצי דקה רק בדבר אחד בנשימה שלהם, רוב האנשים לא מצליחים. אני כבר לא מדבר על 5 דקות או על יותר מזה. אנחנו רוצים להגיע למקומות של רבע שעה כיד ביניים, ובהמשך גם לדברים יותר גדולים של 50 דקות, שעשינו רק דבר אחד בזמן נתון. קודם הזכרת את הנושא של להספיק. אחד הדברים שניהול אנרגיה הולך יד ביד עם להספיק, אבל גם להיות מסופק. אני גומר דבר מסוים, ויש לי איזושהי רמה של סיפוק וסיפוק והשלמה פנימית, שעשיתי את הדבר הנכון בזמן הנכון. לגבי הנושא של פוקוס, בפוקוס אנחנו במיקוד, אנחנו שני דברים שאנחנו רוצים לבדוק. את כמות הפוקוס, וכמות הפוקוס מתייחסת ל... כמה דברים אנחנו מתמקדים עליהם במהלך יום? 3 דברים? 10 דברים? 900 דברים? כמה? הבדיקה המעלה, מי שיתחיל לעקוב אחרי זה, יגלה שאנחנו מתמקדים בהמון המון המון דברים. אנחנו רוצים לצמצם את כמות הדברים שאנחנו נותנים להם תשומת לב במהלך היום, וזה אחד הדברים שבהחלט אפשרי. זה אחד המקומות שאפשר לבחור בהם, בין אם אתה עובד עצמאי ובין אם אתה עובד בארגון.
איך אנחנו יכולים להציע את הכלי הזה לעובד שכל פעם נכנסים אליו משימות חדשות, המנהל בא וכל פעם נותן משימות חדשות, והוא צריך בעצם להיות ממוקד, בזמן שהסביבה היא סביבה שהיא לא ממוקדת, היא סביבה שהיא גם הרעישה, אבל גם מרובה במשימות. איך אפשר להציע? אז יש דברים ששייכים לתרבות הארגונית, ואחת המטרות שלי פה בהכנסה של נושא של ניהול אנרגיה לישראל, זה גם שגם ארגונים, גם מי שאחראים, מה שנקרא, לדברים, ייקח את האחריות ויאפשר לעובדים יותר ויותר דברים. ברמה האישית, למי שכבר עובד, גם בסביבה של קיוביקים, של מקומות שאני עובד, ולידי יש הרבה מאוד רעש, אני יכול לבחור להתמקד אם אני אתאמן. הנושא של פוקוס הוא שריר לכל דבר. הוא שריר שאיבדנו אותו, הוא שריר שאפשר להחזיר אותו. הצלע השנייה, אמרתי קודם, יש לנו שני דברים, הנושא של כמות הפוקוס, הצלע השנייה היא איכות הפוקוס. ואיכות הפוקוס מדברת באמת למשך כמה זמן אני מסוגל להתמקד. וזה אותו שריר שאני יכול להשתמש בו שוב ושוב, אני רוצה לחזק אותו, ולבחור במקביל להתמקד בפחות דברים. זה תשובה קצת מוזר, אבל זה אפשרי בהחלט. בוא נדבר על שני המימים הבאים ככה ברצף, כי הם מחוברים ונשארו לנו עוד 5 דקות. שני המימים הנוספים מדברים אחד על נושא הזה שאנחנו מחורים. ומחורים, פעם אחת אנחנו רוצים להודות בזה, אני מחבר לזה גם את האמירה שאנחנו גם מחורים וגם שקרנים. מה הכוונה? אנחנו מחורים להרגלים שלנו, והרבה אנשים חושבים שמקבלים המון החלטות במהלך היום. הבדיקה המדעית מגלה שרובנו מחליטים להחליט את מה שהחלטנו גם אתמול, שזה בעצם ההרגלים שלנו. וגם מחר נחליט פחות או יותר, אותו דבר. זה נראה לנו טיפה שונה, אנחנו אומרים את זה טיפה שונה, אבל זה הנושא הזה. אנחנו מחורים להרגלים שלנו, ואנחנו רוצים באמצעות ניהול אנרגיה, להביא מספיק אנרגיה כדי לשנות את ההרגלים, או מה שאני קורא ליצור ריטואלים חדשים, שימנפו את העבודה שלנו. כי אם אני רק כל יום, יום קם ככה, יום קם ככה, ולפי זה התפוקות שלי, אין פה בשורה. ניהול אנרגיה מאפשר להביא מספיק אנרגיה, לייצר הרגל חדש, שהוא הרגל תומך במה שאני רוצה להשיג, בעבודה, בתחביבים, במשפחה, בזוגיות, ואיתו בעצם לשכפל אותו ולשמור עליו שוב ושוב. אז אנחנו מחורים, ושוב, החלק מעניין זה להודות בזה, להפסיק לשקר, להגיד, זה הבעיה שלנו, ואז אפשר לשנות. הסוגיה, המם החמישי, או השישי בעצם, מדבר על זה שאנחנו המעתיקים. אנחנו נמצאים בעידן שאנחנו חשופים להמון המון מדיה, פייסבוק, טוויטר, אינטרנט, המדיה מאוד מאוד חשופה, ויש איזו תחושה פנימית כל הזמן שאני צריך להסתכל הצידה ולהעתיק מה שהוא עושה. עכשיו, זה שעושה, הוא אפילו לא יודע שמעתיקים ממנו, והוא סתם המציא איזה משהו לפני כמה דקות, ואז מעתיקים אותו, ויש על זה כל מיני סרטים ביוטיוב שמישהו אחד מתחיל והשני מחכה אותו וכן הלאה. זה הרי גורל, בין אם אתה עובד לבד, בוודאי בתוך ארגון. מעתיקים, דפוסים, ארגונים לא נכונים. אז אנחנו בעצם מדברים גם על מכורים להרגלים שהם לא בהכרח הרגלים הנכונים, וגם מעתיקים הרגלים. קצת דוגמאות מעולם שלנו, עולם הארגוני, למשל, אנחנו רואים שכולם עוזבים מוקדם את העבודה עוד, עוזבים מאוד מאוחר, אנחנו מתאימים את עצמנו להרגל הזה, למרות שלא בהכרח זה מתאים לסוג העבודה שלנו, או אנחנו רואים שאנשים נכנסים מאחרים לישיבות, או מגיעים לישיבות ואין להם שום הסבר להם, אנחנו גם מתחילים לאחר. אלו הרגלים שלא בטוח שאנחנו צריכים ליישם, ואנחנו צריכים קצת לבדוק את זה, גם מבחינת ההעתקה וגם מבחינת הרגל, יש פה בהחלט הרבה עבודה מבחינת ארגוני בישראל. המם האחרון הוא מם שאנחנו יכולים לדבר עליו הרבה מאוד זמן. אנחנו ניתן פה ממש חצי דקה של הסבר, ואחר כך נזמין את הצופים לאתר שלך, ששם יוכלו לקבל הרבה יותר חומר. המם האחרון אומר? המם האחרון הוא פשוט, הוא מדבר על, הוא פשוט ולא פשוט, הוא אומר על מה לא. מה לא ומה כן, אוקיי? ומה לא ומה כן זה בעצם חלק מהתהליך הכולל שלנו כאנשים בעידן המודרני שאנחנו רוצים לזהות ולהתמקד מהי אותה יכולת ייחודית שלנו, מה שאני קורא יכולת סגולית, ובקרוב זה יצא גם כתוכנית מסודרת שנקראת הסגולה. מה הסגולה שלי כבן אדם, בין אם אני עובד בארגון, בין אם אני עובד באופן עצמאי, מהי אותה יכולת ייחודית שאם אני עושה אותה, שם אני מביא הכי הרבה ערך לעולם. הבשורה הטובה, שזה גם פוגש מאוד טוב את מה שעושה לי טוב. והרבה אנשים יש להם מושג מאוד עדין לגבי, עד כדי אין להם מושג, מה בכלל הסגולה שלהם. כשאנחנו עוברים את התהליך ומגלים אותו, אומרים, נכון, זה באמת הסגולה שלי, זה באמת מה שאני עושה טוב. והמטרה, אחרי שאני מזהה את הסגולה, היא להעביר יותר ויותר שעות במהלך השבוע שלי בתחום הסגולה. כי למה? זה המקום שבו אני מביא הרבה מאוד ערך לסביבה שלי, לארגון שלי, לצוות שבו אני עובד, והסגולה הוא שיחה בפני עצמה שאנחנו... אז אני רוצה רגע לקחת את זה לעולם, שוב, הניהולי והארגוני. כשמדובר על סגולה, הדבר הכי פשוט שאנחנו יכולים לעשות זה בתוך מסגרת התפקיד שלנו, לאתר את הדברים שאנחנו יותר חזקים בהם, ופשוט להתמקד בהם או לנסות להעצים את היכולת שלנו במסגרת התפקיד בדברים האלה.
בכל תפקיד יש דברים שאנחנו עושים יותר טוב, פחות טוב, פשוט להעצים את הדברים שאנחנו יותר טובים בהם, וככה להתקדם. מצוין, בוא נסכם עם מירות את שבעת הממים. מם ראשון, מנוחה, לשינה, בסיסי, מי שלא עושה את זה, אין מה לעבור הלאה. המם הבא, מים ומזון, רוצים לשמור על רמת גלוקוז טובה בדם, ושיהיה מים שיניב דברים בתוך הגוף. המם השלישי זה מולטיטסקינג, לא לעשות מולטיטסקינג, או להגדיר את זה לתוך משבצות תחומות בזמן, ושאר המשבצות לעבוד בצורה מדויקת ומכוונת. המם הרביעי הוא מה ששלושת המם הראשונים כיוונו אליו, ניקוד, רובנו לא ממוקדים, ואנחנו רוצים להיות הרבה יותר ממוקדים ולהתפקס על כמות הפוקוס שלנו ואיכות הפוקוס שלנו. שני המם הבאים, אחד זה מכורים, מכורים להרגלים שלנו, אנחנו רוצים להיות מודעים להרגלים ולהתחיל לבנות הרגלים חדשים באמצעות ניהול האנרגיה שלנו, באמצעות האנרגיה שיצרנו. והמם הנוסף זה הנושא של מעתיקים, לשים לב מה אנחנו מעתיקים מהסביבה, מה באמת משלט אותנו, וזה לרוב לא, אין הלימה בין הדברים. היום האחרון הוא מה לא ומה כן, שזה בעצם הסגולה. את הסגולה שלנו, ולהתמקד בה ולהגדיל את מספר השעות ביום ובשבוע, אנחנו נמצאים בתחום הסגולה. זה כשלעצמו מעלה את כמות האנרגיה, משרת אותנו, משרת את המשפחה, את הסביבה, ותורם הרבה יותר ערך לעולם. בסדנאות שאנחנו מקיימים, יש עוד הרבה מאוד נושאים שאנחנו מדברים על גבולות גזרה, התנהלות אסרטיבית, עוד הרבה מאוד דברים שאנחנו עוסקים בהם. אני חושב שבהחלט נגענו פה בדברים שמהותיים וחשובים. אני ממליץ לכם, אם אתם רוצים להמשיך ולפתח את התחום הזה, להיכנס לאתר של גל, אתר נקרא ניהול אנרגיה אישית, נכון, אפשר למצוא אותו בגוגל. יש שם שאלות קצר של 20 שאלות שהוא יכול לזהות, או לעזור לכם לזהות את ניהול אנרגיה אישית שלכם. שווה לעשות אותו, לזהות איך אתם פועלים במהלך היום-יום, ואז לבדוק איך אתם יכולים להתאים את עצמכם אל מול מה שדיברנו היום. ולמנהלים שצופים בנו, אם אנחנו רוצים לבוא ולשפר ולשנות את ההתנהלות הארגונית או הצוותית והמחלקתית, אני חושב שתשמח לסייע ולעזור למנהלים שרצו להירתם מהיבר והיכולות שלנו. שני דברים, יצא לי לעבוד אנשים שבתוך ארגונים באופן פרטני, שאחרי זה הלכו והשליחו את זה על הצוותים שלהם וראו קסמים קורים. לגבי הסקר האנרגיה באתר, אותו שאלון, השאלון שכבר מילאו אותו מעל 3,000 איש, וזה אחד הכלים שאני בעילום שם יצא לי ללמוד דרך התפיסה ההתנהגות של האנשים וככה לפתח את הדברים ולשפר. אז אתם גם תורמים למאמץ המלחמתי חלק מהשיפור רמות האנרגיה פה בישראל, אבל זה גם בהחלט יתרום לכם, למי שימלא את זה, לראות מה, איפה אפשר להתחיל ואיזה כיוון להתחיל למקד את הטיפול בניהול האנרגיה שלי. כפי שאמרתי, כל הכלים שדיברנו עליהם היום הם כלים שאני באופן אישי מיישם אותם ואני יכול להעיד שהם עובדים בצורה נפלאה. תנסו את זה, תבדקו את זה, קחו משהו אחד, תראו אם אתם יכולים ליישם את זה. יש פה טיפים שבהחלט אפשר לבצע בעזרתם שינוי בהתנהלות ובהרגל. חברים, קודם כל אני רוצה להגיד לך גל, המון תודה שהצטרפת ובאת. לפני סיום אני רוצה להזכיר לכם, בחלון שבו אתם רואים אותנו יש למעלה לחצן של עקוב אחריי או עקוב, תלחצו על זה אם אתם רוצים לקבל תכנים נוספים מאיתנו בהמשך, כך תוכלו לקבל באופן אוטומטי עדכונים לגבי תוכניות חדשות. התוכנית הבאה שלנו תתקיים ב-23 ליולי, ובתוכנית הזאת, זה בעצם תוכנית המשך למה שהיום דיברנו עליו, בתוכנית ההיא אנחנו נדבר על אסרטיביות ניהולית, מה זאת אסרטיביות ניהולית, מה המשמעות, איך אפשר ליישם אסרטיביות ניהולית. מזמין אתכם לצפות בתוכנית הזאת וגם בתוכניות הקודמות שלנו. גל, שוב, תודה רבה שהגעת. תודה שהזמנת אותי. ותודה רבה לך ותודה רבה לכם חברים. להתראות.